שלום, שמי סגית מירה מדמון. ביום ראשון לפני כמה ימים ישבתי אני ובעלי בסלון ופתאום בעלי התמוטט ונפל, נפטר לצערנו הרב. נשארתי אני וארבעה ילדים. אני ממש אודה לכם אם תוכלו לתרום לנו ולעזור לנו לעבור את התקופה הקשה הזאת בשמחה ובשלום. באמת אני מברכת אתכם שלא תדעו צער, שהשם רק ייתן לכם רק שמחה בביתכם ותוכלו להיות מן הנותנים ולא מן המקבלים. תודה רבה.